לא, לא, גנבת לה, אני נתתי לה. אני רוצה לשאול שאלה. במפלגה שלך קוראים יש עתיד, אבל משום מה היא תומכת בדברים שהם מאוד מאוד מיושנים, לפחות במישה שלי. אני אמא גרושה לשתי ילדות. אני רוצה להבין למה המפלגה שלך מתעקשת להשאיר אותי בבית כמטפלת העיקרית של הילדות, ולא תומכת בלקיים זכויות שוות להורים, לאבות ולאמהות. אני לא רוצה מזונות, אני לא רוצה כסף. אני רוצה... אני רוצה שאבא שלי, שאבא של הבנות שלי, סליחה, יזכה לראות אותן שווה בשווה, מבלי שיצטרך להילחם על זה, מבלי שיצטרך להיות תמידי. אנחנו המדינה היחידה בעולם המערבי ובכלל שמפלה גברים יהודים, אבות יהודים, רק בגלל שהם אבות ויהודים. בקדנציה שלך... גברת מדברת. שנייה. זה בסדר, זה בסדר. היא מדברת גם בשמי וגם בשמו. אני אוכל לבוא, כשאתה הולך להסתרף במבט שלך, שאני אוכל גם ללכת איתה לאספרסו. זה כל כך ברור מאליו כל אני רוצה, רגע, שנייה, סליחה, אני מדברת. למה לי זה לא ברור? אדוני. למה אני לא יכול לראות את הילדה שלי? כל הכבוד, אבאלה, כל הכבוד, כל הכבוד. אני רוצה רגע להציג שאלה. אני רוצה להציג מהפנסיה שלו, זה כואב לי על הפנסיה שלו. ההורים שלי ניצולי שואה. שום תרבות, הילדים שלנו קודם. שאני אגור במדינה היחידה בעולם, שמסע רבי המתאבדת ביהודי, ובקדנציה שלך, שיש את הצעת החוק, ליאורה, ואני מוכן לראות כאלה סמוטות, רק כדי לראות את הילדה שלי. למה עלית מרפיד שקדמת ומתקדמת אפליה ברגת הזאת? למה? אני מרשיב. אוקיי. אני פשוט חושבת מה קורה אם המצב היה הפוך. אם החוקים היו בדיוק הפוכים, אם אני היום הייתי מתגרשת והחוקים, הילדות שלי היו אוטומטית הולכות לאבא, והיו אומרים לי בואי תראי את הבנות של אחר בשעות בשבוע. מי הבן אדם שיקום ויגיד לי שאני אראה אותם 4 שעות בשבוע? למה? לא רוצה לדבר, אני מרוויחה יותר מהגרוש שלי, זה לא לגיטימי שהוא ישלם לי חצי מהמשכורת שלו ואני אהיה עשירה, וכשהם ילכו אליו הם יהיו עניות. אני צריכה לחיות אותו דבר בשני הבתים. אני רוצה שאתה תגיד תשובה אמיתית טובה שלך, לא זה לא עיסוק שלך, לא אתה לא בקיא בזה, תענה לי באמת, ברצינות. חברות הכנסת, תגידו לי מתי אפשר לענות. רגע. תראו, אחד הדברים, קודם כל נורא קשה לא לחוש אמפתיה. הכאב אמיתי ומובן, וזה נוגע במקומות הכי... ההורות שלנו היא תמיד היה הדבר הכי קשה בליבני, הכי מסובך. זה היה פעם סרט אבודים בטוקיו, את זוכרת אותו? שם ביל מורי וסקרלט ג'ואנסון, הם שומעים אותם, הם לא אהובים, אבל הם מדברים. והיא אומרת לו, לך יש ילד, נכון? ואנחנו חיים בסרט כאן, לא בסרט בטוקיו. אז היא אומרת לו, אז איך זה? איך זה להיות הורי? איך זה להיות הורי? אז הוא אומר לה, נולד לך ילד, ואתה מתחיל לפחד, ואז כל החיים אתה מפחד. וזו האמת, כשנולדים לנו ילדים, כל החיים אנחנו פוחדים עליהם, ועל הקשר שלנו איתם. אז קודם כל הלב יוצא אל כולכם. אבל העובדות מבחינתי, אני אומר שוב, אני ודאי חושב שמגיע לאבות ואימהות זכויות שוות, אני אבא. אני רק יודע שיש הצעת חוק שיושבת במשרד המשפטים. ושרת המשפטים הייתה אמורה, אני אין לי מושג למה שרת המשפטים במשך קדנציה... כי עלית לביא תרפדה את זה. כי עלית לביא תרפדה את הצעת חוק. בגלל זה אתה לא הלך. אני יכול לענות רק... זה בסדר שאתה צריך... אתה לא יודע, אני אומר לך, תדע. אני מלא אמפתיה. לתחושות הקשות, אני מבין את הכאב. אני רק יודע להגיד לכם שהיה פה הצעת חוק של שרת המשפטים. הצעת החוק בכלל לא הגיעה לכנסת, כך שאף חבר כנסת לא יכול. הגיעה לכנסת ועליזה לביא משכה את זה. למה אתה משקר? חברים, אני באמת לא בטוח שאני מבין למה אתם פה ולא אצל שרת המשפטים שזה בתחום מסוכה. יורוד היא דבר טבעי ולא בקומה של המדינה להתערב. אנחנו... חבר'ה. אני אומר שוב, אני מבין לגמרי, אבל
אל תיקי. איך זה מקדם אותך, חסוך? זה בתא בשקט! שיקחו לך את הילדים שלך, אתה תגיד שם בשקט! חצוף! אבל אני משרת בצבא! אני עשיתי מילואים! אני את הילדים שלי לא צריך להיות שם ממנו! הורידו את הידיים שלכם מהבן אדם! אל תיגע בו, תוריד את הידיים שלך ממנו. הוא נותן תשובה לגיטימית, הוא רוצה תשובות. הוא לא יוצא החוצה ולא שום דבר, חבור. הוא לא יוצא לאף מקום, לך מפה. זה מקום ציבורי ואנחנו פה כדי לדבר. תוריד את הידיים שלך, אל תיגע בו. לך תביא שוטר עכשיו. אתה לא נוגע בו. חצוף. מה זה מספיק? תן לי את הילדים שלי, מה מספיק? אני זה לוי שלא עשתה את זה. הוא לא עונה, הוא מתחמק. אתה רוצה שהוא יחזור את זה על איזה לוי? אתה מייצג את החברים שלך, אבל חבל שישאר לך מלא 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 מלא. זה לא יישקר. זה לא היסטורי, זה הילדים שלנו עכשיו. זה בסוף שנה שעברה, עליזה לביא עשה את זה. מה אתה רוצה שיהיה? לא, שלא יגיד שהוא לא יודע, הוא מה של מפלגה. למה הוא שקר? שיענה, אני רוצה לראות אותו ענה. שיענה. כולם שייכים, גם אתה, לא? אני גם, כן. כולם אבא. אתה אבא? אז אתה גם בקבוצה. אז אתה גם בקבוצה. כולם בקבוצה. שוטרים בדרך, תשבו. אולי מישהו יכול להגיד משהו. הוא מסתובב ושוטר. בשבוע לא עונה. יום אחרי יום לא עונה על שאלה. יענה. תגיד את האמת שלא ישקר. לא באנו שום דבר, באנו לקבל תשובות. הוא אומר דברים שהם לא נכונים. תכבד אותי? בסדר, אני מכבד, אבל מה באים להוציא את הבן אדם? לא צריך לצאת. בוא נרגע רגע. אני פה, יאללה, שבו. שזו עוד קצת נימה, אמי. אל תנימה. שב. אני אגיד לכם משהו, אני אומר שוב, עם כל הצעקות, ליבי יוצא אליכם ואל הכאב שלכם. אבל אני אגיד לכם משהו. בצעקות ובמהומות, אותי אף אחד לא יפחיד. אני את המדיניות שלי, לפי מה שאני חושב שהן העובדות הנכונות. בבקשה. מה, לא נתת תשובה? אפס. כי ביום שתתגרשו, תגלו מי האישה שלכם. כל הכבוד, אבא. ביום שתתגרשו, תגלו מי זה אבא. ביום שתתגרשו, תגלו שאתם מפסים. תגלו שאתם כלום, כל הצוחקים למיניהם. הוא צודק. אבל יש דרך גם לענות לדברים. כן, תנו מיקרופון פה. יש, לא, נתתי לה, כן.